עכשיו זה יהיה לטלוויזיה? איפה את יודעת? אני מצלמת אותך, את יפה. אה? את יפה. בן גיצו, לוז די ישראל. לא, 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 זה כבר לא יודע. זה יפה. רק אברהם אבינו, פדרה קרידו, פדרה בן גיצו, לוז דה ישראל. מה זה אומר בעברית? אברהם אבינו, פדרה קרידו, אלוהים, אבא של היקר, היקר, בן דיצ'ו דיו. בן דיצ'ו דיו, מה זה? בן דיצ'ו דיו זה שלא תחסר. אברהם פרידו. דווקא עכשיו. השאר מאוד יפה. אברהם בנידו, פדרה קרידו, פדרה בנדיצ'ו, לוז דה ישראל. מה זה פדרה דה בנדיצ'ו? פדרה בנדיצ'ו, אבא יקר. כן. אבא יקר, לוז דה ישראל, לוז דה, את יודעת, האור של ישראל. נו, נראה עכשיו. אג אשל. פלאפון גיל אשל ושום. ושמיר. ושמיר, היו מרבבים את זה טוב טוב. טוב טוב, ושמים שום גם כן. ומלח. כן, זהו. מה היא רוצה? בלנקה ניניה. De que lloras mi blanca luz, todos tienen de la guerra, solo mi padre no viene de la luz. ¡Wow! ¿De sharing de ella? La Torah, la Torah. No sé. La Torah, la Torah, mi alegría. La Torah, con el pan y el queso, el brico al pecho, un hebra. Sí, señor, agorara, el Dios que te guarde a ti y a tu madre y a tu señor, que es un buen tibio, y a la comadre, כי את הרסב יו, את לא שכחת, את נזכרת, ראית? נזכרת עכשיו מהר. תיללה, כן שכחו את זה. זה כבר שכחת. וזה... היה, אימא, אימא, אימא. הקטנטנה. Inika, la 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 la, Inika, la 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 la, Inika, la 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 la, la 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 la, Ina tataima sagapo, o sagapo timanamo, o sagapo, o sagapo timanamo. איך השיר זה? ברביליה. עידתו מלונו. לא תומלונו. עידתו מלונו. לא תומלונו. לילה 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 יודעת כל השירים. דק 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 ברגליים דק La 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 la